צריכה לעשות חימום. בעוד שבוע בדיוק, אם הכל יקרה על פי האימורים, נטע תהיה הזוכה הגדולה של תחרות האירוויזיון. אנחנו ליווינו אותה בחודש המטורף ביותר בחייה. תזכרו את זה, זה מטורף. אני לא אזכור את זה מחר. מה קורה פה? חודש שהתחיל עם צילומי הקליפ לשיר טוי, קליפ שחצה מזמן את רף 30 מיליון הצפיות, והתחיל את הסחר. מאז נטע כל הזמן בריצה, מטקס המשואות בירושלים להופעות, לחזרות, לצילומי יח"צ, ואין ספור רעיונות לתקשורת. הקודם היה טוב, עם היד ששמה. זה הזוי זה שפתאום אני בתוכנית בוקר בהולנד. אבל כדי להבין את גודל ההצלחה של נטע, צריך לחזור למקום שממנו הכל התחיל. ממני אי אפשר להתעלם. טוב, נכנסנו. איך כולם חושבים מנסים לקבוע לי כללים. התנגד נבל מה זה מותר. כולם נראו פה אותו דבר, כולם לבשו את אותם ג'ינסים ואת אותה חולצת בית ספר ולא היו הבדלים, וכאילו זה כזה, איפה קונים כולם בהנס את החולצת בית ספר, ובחולצה של הנס לא תעלה עליי. נכון. וחולצה שזה, כאילו זה, אז הייתי בעל כורחי מישהי שהיא נורא מחוץ לדבר הזה, והייתי צריכה למצוא איזשהו משהו שיגרום לאנשים להכניס אותי אליהם. את זוכרת שבאתי למרות שלך, את בעלי. 7 שנים אחרי שסיימה י"ב, נטע חוזרת לכאן עכשיו כוכבת. היא לא מצליחה ללכת בלי שעוצרים אותה, מצטלמים איתה, רוצים לגעת, תלמידים ומורים. ההפך הגמור מנטע התלמידה. נטע שרק חלמה אז להיות מקובלת והאמינה שהמוסיקה היא זו שתחבר אליה אנשים. היה לנו שיחה על זה שקשה לנטע, שהיא נורא מוכשרת, והיא נורא מנסה להתקרב לבנות, וכולם גם אוהבות אותה, אבל לכולם יש את ה-best friend, ולנטע אין את ה-best friend. רק אחר כך שהתבגרתי וכאילו ומצאתי את הסביבה שלי ואת האנשים שלי, הבנתי שכאילו אנשים נורא מפחדים ממשהו שהוא נורא שונה מהם. אני זוכרת שהיו אז את הכוכב נולדים של אז, נכון. ואמרתי לך, למה את לא הולכת? אני התכוננתי בעצם 10 שנים אני ממש התכוננתי. כאילו זה... אמרת לי, זה עוד יבוא, אני עוד לא מוכנה. אני ידעתי שאני חייבת להביא משהו חדש שעוד לא היה. אני ידעתי שאם זה לא יהיה משהו חדש, זה ייעלם, ואני ייעלם. אני הרגשתי שאני עוד לא נמצאת... ככה את אמרת, נכון. שאני עוד לא נמצאת בנקודה. נכון. הבני בי הפועלת, הבני בי הפועלת ובוטבה. וזה לא תמיד מוצא חן בעיני כולם, ובכל זאת. הוא בדיוק, אני לא חושבת שאם הייתי קונסנזוס, אני לא חושבת שזה היה עובר בצורה שהיא כל כך מעוררת רעש. במקום הראשון. תגידו הרבה מזל טוב לנטע ברזילי. בניגוד לבדידות שאפיינה כל כך את נטע בילדות, היום היא לא נשארת רגע אחד לבד. 24 שעות ביממה היא מוקפת אנשי מקצוע. רגע, אולי ככה זה בסדר. לא, הבגד. מנהל אישי, מפיקים, מעצבי שיער, איפור וסטיילינג, כולם דואגים לבנות את המותג שקוראים לו נטע. תתרחק. כל הילדים בבקשה הצידה, כולם בבקשה הצידה. אנחנו בונים לוק מראש, ואז אני עומדת מול המראה ואני אומרת, לא. ואז כאילו צריכים לשנות הכל. אם אני לא ארגיש טוב על הבמה, ואם אני לא ארגיש טוב עם השיר, או עם הבגד, או עם כל מה שקורה מסביב. הפסדנו, כולנו, ביחד, כקבוצה. נטע ברזילי חיה את החלום ונהנית מכל פלאש של מצלמה. אבל גם היום, בשיא ההצלחה שלה, היא מנהלת כל הזמן דיאלוג עם נטע הילדה. אני חווה פלשבקים אחורה שלי כילדה, וכל הזמן אני עושה עם עצמי את המשחק הזה של פעם והיום ופעם והיום ופעם והיום. שיט, לא, אל תצלם עכשיו, מה? והמראה, היא ממשיכה להיות חלק חשוב בכל שיחה איתה. אני עושה מלא פוזות, וכולם בחדר צועקים, ואני מדמיינת את עצמי, עושה את זה בגיל 11 מול המראה. וכשצילמנו סטיל, זה היה לי מין רגע כזה, פתאום זה נחת לי. כשהייתי ילדה, אז הייתי מדמיינת את עצמי כוכבת רזה ושווה, ושרק ככה זה יצליח. ואז זה זרק אותי פתאום לסט הזה,
שאני אותה נטע, ולא השתנה בי שום דבר. זה רגעים כאלה שזה באמת מרגש, שאתה חי את הייעוד שלך. וביקורת מקצועית, אם יהיה כתוב, או איזה טוקבק שיהיה... משתדלת שלא להתעסק בזה. לא מגיע לי. לא מגיע לי. אני עבדתי קשה, אני יודעת בתוך תוכי שאני עבדתי קשה, ולי מגיע רק טוב בחיים האלה. ואני מנסה לסנן את כל הרע החוצה, כי אני לא אצליח לעשות את מה שאני צריכה לעשות ומה שנבחרתי לעשות בצורה טובה, אם לא הייתי מסננת החוץ הרעלים. יום שלישי שעבר נפגשנו עם נטע במהלך עוד צילומי יח"צ לאחד העיתונים. שבועיים לחצי הגמר ונראה כי העומס מתחיל להשפיע גם על הוונדר וומן, אלוהית ככל שתהיה. מה מדד הלחץ? בא לי שהפסיקו לשאול אותי על זה, זה נורא נורא מעצבן. את רוצה שננצח, ואז את שואלת אותי על הלחץ שלי, את כאילו שמה רגליים. וזאת לא היחידה, כולם שואלים את זה. מה מדד הלחץ? למה אני צריכה להיות לחוצה? אני עושה מה שאני אוהבת. זה כיף לי להיות מי שאני. מול כל כך הרבה אנשים, כיף לי לעורר השראה. אבל בואי נעצור, עזבי, אני רואה שאת לא במוד. אני לא רוצה לעשות משהו שלא תרגיש את זה טוב. אנחנו לא עושים את זה עכשיו בשביל לעשות, אני רוצה שזה יהיה אמיתי. גם אני רוצה, אז זה בדיוק יאללה, המטרה. אני הרגשתי שלא יוצא לי. אז עכשיו יוצא לך. תודה. אתם מחממים לי את הלב. ואני נורא נורא גאה לעשות את זה ולייצג את המדינה שלנו השנה. אפשר להבין את הלחץ שנטע נמצאת בו בימים אלה. מזמרת ברים חשוכים בתל אביב היא הפכה בזמן קצר מאוד לזמרת הכי מסקרנת בתחרות. אין לה הנחות או אפילו 100 ימי חסד. המומחים לאירוויזיון טוענים אפילו שההתעניינות בנטע גדולה הרבה יותר מזו שהייתה לפני 20 שנה בדיבה. הבמה היא שלה, הבמה הייתה שלי לפני 20 שנה, ואף אחד לא נדחף לי, פאק יו, זה שלה. דבר אחד בטוח, ברשת נטע ניצחה ובגדול. מיליוני צפיות, אין ספור גרסאות כיסוי, קליפים מושקעים ומשפים. אני עובדת קשה תוך כדי העבודה הקשה, גם על הלאה, גם להמשיך ולהכיל את המפלצת הזאת, כי מישהו צריך להכיל אותה. המפלצת שיצרנו, המפלצת שקרתה פה. מפלצת טובה מאוד. מבחינת מנהל רשתות חברתיות, נטע היא המתנה שלא מפסיקה לתת. היא נותנת כל מה שאנחנו צריכים. אפילו המגיבים שהיא לא מעוררת בהם אדישות, אלא מה זה הדבר הזה, איכסה, למה זה, מאיפה זה בא, זה עוד יותר תורם, כי יש אנשים שמתייצבים לצידה, יש אנשים שאוקיי, הם מתנגדים לה, אבל עדיין הם מגיבים, זה מעורר בהם איזה משהו. זה כבר הניצחון הגדול. ניצחון, מקום ראשון זה פיקציה, מקום שני ומקום שלישי ומקום רביעי ומקום חמישי, כל הטופ 5 זה כבוד מטורף לישראל. זה שאנשים קיבלו אותי אל הלב שלהם, התאהבות מאוד חזקה וגדולה שאני מרגישה, זה ניצחון מטורף בשביל כל כך הרבה ילדים וילדות שגדלים לתוך דור שאני נמצאת בפריים טיים. עם מזוודה מלאה בציפיות, נטע המריאה לפני שבוע לפורטוגל, למבחן האמיתי. אחרי שההפקה בנתה לה את המעטפת, שיווקה את המותג והביאה את השיר הכי גבוה שאפשר, הכל התנקז עכשיו ל3 דקות של נטע על הבמה בליסבון. החזרה הראשונה נגמרת עם לא מעט חששות. מארגני האירוויזיון פוסלים את הסמל המסחרי של נטע, הלופר, התגובות צוננות, והתוצאות באתרי האימורים לא מאחרות לבוא. The looper, the recording of the vocals is live, and we cannot use it. So what we did is we're doing it a cappella with our singers. I am super privileged. Like to have real singers doing what I didn't have budget with hiring. ביום חמישי בחזרה השנייה הדברים כבר נראים אחרת, ונטע מלאת ביטחון כובשת שוב את פסגת האימורים בפער גדול. יש לשיר מנצח, שילוב של העצמה נשית, חיבור לקמפיין מיטו וקרקורים שכבשו את העולם. נטע האישית כבר ניצחה, אם לא תהיה תקלה של הרגע האחרון, בלי עין הרע חלילה, תתחילו להתרגל לרעיון, אירוויזיון 2019 בישראל.
ouch, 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 ouch,